שלום, קוראים לי דביר. קוראים לי טל הרשקוביץ. קוראים לי איתן לוינשטרן, בן 12.5 מחריש. אני פוגש המון גיבורים, חיילים, פצועים, אבל זכיתי לשבת עם גיבורים מקסימים. אני בכיתה ז' ואני אוהבת לרקוד. אני אוהבת לשחק כדורגל. ואני אוהבת לרקוד ולשיר. ילדים מקסימים שאיבדו אבא, שאיבדו אח. אחי הגדול איתן דישון, נהרג בעזה לפני 5 חודשים. אבא שלי עמיחי וייצן נפל בקרב בכרם שלום. אח שלי איתן דוב רוזנצוויג. אבא שלי יוסף חיים. אח שלנו אפרים. אבא שלי הרב אלקנה נפל בעזה. הוא היה מהראשונים שנכנסו לעזה. לשמוע מהם על האבא, על האח. כאילו תמיד היה שמח כזה. היה חכם, היה גאון. והיה מאוד ללמוד תורה. הוא היה מצחיק. תמיד היה כיף להיות איתו. תמיד מחייך ושמח. תמיד עשה לנו עבודה טובה. היה לנו כיף איתו. אפרים נלחם במחבלים, והוא בעצם הציל את המפקד שלו. וואו, איזה אנשים גדולים הם היו. להרגיש את התרומה האדירה שהם תרמו לעם ישראל במלחמה הזאת ובכלל, ללמוד משנה לעילוי נשמתם, ולהרגיש את העוצמה, את החיבור המיוחד של הילדים המקסימים האלה, של עם ישראל, של הצבא, של כולנו, מאוד מאוד מרגש ומיוחד. ואני מזמין את כולכם לבוא, להיות שותפים איתנו בלימוד המיוחד הזה לעילוי נשמת הגיבורים שלנו.